והיום קצת נלך למה קורה בשטח, איך עיתונאי מסקר מתוך השטח, במובן מתוך, ועל הסכסוך. אני אשמח, אני מאוד שמח שאיתנו היום אוהד חמו, שהוא כתב, עיתונאי בהתחלה, וכתב לענייני פלסטינים, או השטחים, כל מיני הגדרות, והוא בחברת החדשות. אז אנחנו נתחיל כמו רגיל, אוהד יתחיל, אם יש שאלות, אז בבקשה בצ'אט, ואנחנו אחר כך נעלה את כל השאלות שלכם. שלום לכולם. תודה רבה, מרחבה לכולם, אחלה וסהלה ביקו. אתה אומר, אתה לא סגור על זה, כתב שטחים או פלסטינים, מילא אתה, אבל אתה חושב על זה שגם אני לא סגור על זה. אחרי 17, כמעט 18 שנה, אני עדיין כשאני נשאל מה אתה עושה, אז אתם יודעים, אני כתב פלסטינים, כתב שטחים, כתב עניין העולם הערבי, זאת אומרת, זה תמיד, יש כל מיני ורסיות, זה תלוי מי המאזינים. אבל נדמה לי שכולכם מבינים ומכירים על מה אנחנו מדברים. אז ערב מצוין, אני מאוד אשמח אם כולם ישתיקו רק את המחשבים שלהם, כי אני שומע המון רעשים, תודה רבה לכם. אני אציג את עצמי בקצרה, שמי אוהד חמו כאמור, כתב לי עניין פלסטינים, בחברת החדשות של ערוץ 12, קצת מוזר לי לראות פיקסלים מול העיניים ולא בני אדם חיים ונושמים ואמיתיים, אתם יודעים מימיקות אבל בסדר, נתמודד גם עם הדבר הזה, נוכל לקורונה ונוכל גם לזום. אני יכול לספר על עצמי, אני אספר על עצמי בקצרה, אני כאמור 17, עוד מעט אני שואף ל-18 שנים בעולם הזה, בעולמות הטלוויזיה בכלל והסיקור הפלסטיני בפרט. התחלתי בערוץ אחת, הייתי שם 6 שנים, קפיצה קטנה לערוץ 10 ועשור, אני סוגר בימים אלו ממש עשור, אפילו קצת יותר, בחברת החדשות של ערוץ 12. יש לי, אני בוגר תואר ראשון בארכיאולוגיה ומדעי המדינה באוניברסיטת תל אביב, תואר שני במזרחנות באוניברסיטה העברית בירושלים, אז יש פה גם אקדמיה קצת, אבל בעיקר שטח, ואיך הדברים באמת נראים משם. וכששוחחתי קודם לכן, אני ניסיתי להבין מה הרקע לערב הזה, אז הדבר הראשון שעלה לי לראש זה איזשהו שבוע, זה היה שבוע אחד מאוד מסוים בקריירה שלי, לדעתי משהו כמו לפני שנתיים, שאני חושב מתמצת ומגלם בתוכו את כל הסיפור של, נקרא לזה דילמות עיתונאיות או תקשורתיות, מה אנחנו מציפים, מה אנחנו מוציאים החוצה, ואתם תבינו מכאן. אז זה קורה גם עוד לפני שנתיים, אולי קצת יותר, כאשר ביום ראשון של אותו שבוע, אני יוצא ומצלם בביתו או בביתם של 3 פלסטינים שביצעו פיגועי התאבדות נגד ישראלים, כשאני אומר התאבדות, אני מדבר על פיגועי סכינים וירי נגד ישראלים, זה היה בעיר העתיקה בירושלים, נגד לוחמי מג"ב, 3 צעירים שמגיעים מכפר שנקרא דיר אבו משעל, כפר שבאזור קדר רמאללה, זה באזור רמאללה, זה קורה ביום שבת, הפיגוע קורה ביום שבת, ואני ביום ראשון לוקח צלם, נקרא לזה חסר מזל, ואנחנו מפליגים לנו לכיוון הכפר, שבימים כתיקונם הוא כפר נחמד, לאו דווקא מקבל אורחים יהודים, אבל בהחלט נחמד. ואני מגיע לשם ואני רואה זירת מלחמה, לכל דבר ועניין, הכפר כל כולו מסביב, סגור על ידי כוחות צבא, אני מנסה ככה להיכנס פנימה בדרך המלך, אני אתקל בצעירים פלסטינים רעולי פנים שמשליחים לעברי אבנים, יוצר איזשהו קשר דרך, מישהו כותב שיש רעש רקע, אני מקווה שכולם יסגרו, אני יוצר איזשהו קשר דרך בחור מקומי, ואני מצליח להיכנס בדרך לא דרך לכפר, מה שאני עושה בדרך כלל, באירועים מן הסוג הזה, זה אני באמת הולך לבתי השהידים, או בתי המחבלים, בתי המבצע הפיגועים. ובמקרה הזה היו 3. שלושתם לא ממש מזוהים פוליטית, בבית של אחד היו דגלי חמאס, בבית של אחר פתח, ואני מגיע למעשה לשלושתם, ואני ניגש ואני מדבר עם ההורים, וגם פה יש סוגיה אדירה וגדולה, שאולי אם תרצו נדבר עליה אחר כך, האם זה נכון לעשות את זה? האם משהו שהוא קצת פבלובי מבחינת תקשורת הישראלית, ללכת לבית השהיד, דר שהיד, זה משהו שאנחנו עושים באופן כמעט אוטומטי, האם הדבר הזה נכון? זו שאלה שאני נשאל הרבה, ואני גם שואל את עצמי הרבה, אני חייב להגיד לכם, עד עכשיו אין לי תשובת בית ספר, כאמור, אם תרצו אפשר
להרחיב בנושא הזה. בכל מקרה אני מגיע לשם, לבתים ומצלם ומראיין, מדבר עם האימהות, וכמובן שהן לא שמחות על הפיגועים של הילדים שלהם עושים, ומבשרות לי שבאמת אם היו יכולות, היו יודעות מזה מבעוד מועד, אז הן היו מונעות, באמת צער גדול מאוד אני ראיתי וחוויתי שם. וכשאני יוצא מהבית של המפגע השלישי, אני רואה על הגדר, לדעתי היו שם משהו כמו 5 או 6 צעירים, כשאני אומר צעירים, בני 8 עד 10, פחות או יותר. אגב, כפר, מצב סוציו-אקונומי די גבוה, זאת אומרת, לא מדבר על מקום עני, בטח לא, אתם יודעים, איזה מחנה פליטים, או משהו שצעיריו נדחפים לתוך איזה קלחת לאומנית, ממש לא. ואני רואה משהו כאמור כמו כ6 ילדים פחות או יותר, צעירים מאוד, ואני ניגש אליהם, הם נורא חוששים, הם רואים את הצלם שלי, ביקשתי מהצלם שיכנס לרכב, ואני לבד, עירום ועריה עומד מולם, ושואל אותם לגבי האירוע הזה. אוקיי, אני רואה פה הערות, כבר התחלנו בהערות. בכל מקרה, אני רואה את החבר'ה האלה, ממש נמצאים ליד ביתו של בית המפגע. אני שואל אותם, מה דעתם על זה? ומתפתחת שיחה, שיחה מאוד כנה, אני חייב לומר, ומה שאני שומע מאותם 6 ילדים, זה רצון לפחות ב5 מהם, אחד ככה היה קצת מסויג, אבל 5 צעירים, כאמור, גילאי 8 עד 10, פחות או יותר, מביאים רצון אמיתי למות, להיות שהידים, להרוג יהודים. ואני מנסה להבין את הסיפור, וכל אחד מספר על איזושהי קרבת משפחה לפלסטיני כזה או אחר שנהרג מאש ישראלית, ובאיזושהי צורה, כולם כמובן מאוד גאים במעשה שעשו 3 הצעירים, תושבי הכפר שלהם, פחות מיממה לפני כן, ומביאים בפניי את הרצון להפוך לשהידים. אחד מדבר איתי על זה שהוא רוצה להיפגש עם חוריית אל עין, אומר מישהו זה הם לא צעירים עם ילדים, אני מסכים, ילדים, ילדים לכל דבר ועניין. חוריית אל עין, הבתולות, בתולות השמימיות של גן עדן, ואני מסתכל עליו ואני לא בטוח שהילד הזה, ילד כאמור בן 8, יודע מה זה בתולה. אבל הוא כבר מדבר איתי במונחים האלה, חברים, אחרי אלפי כתבות שעשיתי בחיים שלי, ללא ספק, זו הייתה אחת המדכאות ביותר, ולא רק בגלל הדבר הזה. היו לי כמה וכמה כאלה שהתמקדתי בילדים, תמיד זה נורא קשה, תמיד נורא קשה לשמוע ילדים, ואני כמובן לא מגיע ממקום שיפוטי, אבל העובדה שהמציאות קופה על ילד בן 8, המציאות, חינוך, אינדוקטרינציה, תכנו את זה איך שאתם רוצים, אבל העובדה היא שבסופו של דבר, בשורה התחתונה, ילד בן 8 או 9 או 10, מביע רצון אמיתי למות, זה בעיניי, באמת, זה נורא, זה נורא. וככה מתחיל השבוע שלי. ביום 3 של אותו שבוע, יומיים אחר כך, אני מגיע לקלקיליה. צילמתי כתבה בקלקיליה, מדוע? משום שהייתה כוונה, אתם מכירים את קלקיליה, קלקיליה למעשה סגורה, מחותרת על ידי גדר ההפרדה, 270 מעלות, משהו כזה, כאשר הלב של קלקיליה היא שטח A, אבל כל השוליים הם שטחי C. והייתה כוונה של מתנחלים, כאלו ואחרים, לבוא ולהרחיב את שטח C על חשבון שטח A, כמה מאומת אלוהים, מאומה גדולה, ואני מגיע לקלקיליה, ואני מצלם שם, אני מסתובב עם אנשי פתח וכו' וכו'. ואני מדבר עם מעט אנשים שאומרים לי, תגיד, אתם השתדעתם, מה קורה לכם? כבר סגרנו את העניין הזה, אבו מאזן סגר את זה, ערפאת בזמן לא דיבר על זה, ואבו מאזן היום מוכן להתפשט מהכל, 22% מהגדה המערב, מארץ, שטח ארץ ישראל ההיסטורית. כלומר, רצועת עזה והגדה, הוא מוכן להסתפק בדבר הזה, קחו את זה. לא יהיה לכם מנהיג פלסטיני נוסף שיסכים לתנאים האלה, פשוט תעשו את זה, 2 מדינות, 2 עמים, חצייה, גדר הפרדה וכו' וכו'. ואתה שומע שם, בסוף אתה שומע אנשים שמדברים על הפתרון, אולי הקלאסי פתרון 2 המדינות. יומיים אחר כך, ביום 5, אני מגיע לכפר יעבד, כפר ליד ג'נין, ושם אני מצלם כתבה על דוכן ערבי, על סיגריות, אני רואה שם מישהו שמהנהן בהסכמה, סיגריות מקומיות כאלה שאתם יודעים, מייצרים שקל וחצי, מייצרים אותם בשטחים, ואנחנו מדברים, אני מדבר עם לא מעט אנשים שם ביעבד, וכמעט כולם מדברים איתי במונחים של מדינה אחת. אומרים, הלו, חבר, אתה רואה את הגדר הזאת, תעיפו אותה. בוא נחיה ביחד, כמו שחיינו עד 87, בוא נעשה את זה, בוא נחיה ביחד, כולנו בסוף, כולנו בני דודים, אני יודע מה, כולנו קרובי משפחה, כולנו בארץ הזו, כולנו כאן, וזה מה שאנחנו צריכים לעשות. שבוע אחד עם 3 תפיסות עולם שונות לחלוטין, מטלטלות ממש מבחינת הפער ביניהם. מצד אחד אני מדבר על ילדים שמביעים את רצונם להפוך להיות שהידים, מצד שני על אנשים שאומרים או תומכים
בשתי המדינות, בפתרון הקלאסי שתי המדינות, ועוד זווית של אנשים, ויש לנו מעט כאלו, ואנחנו נדבר על זה עוד מעט, שמאמינים בפתרון המדינה האחת. איפה עובר, מה המציאות? בואו תגידו לי אתם. מה המציאות? איפה עובר האמת? מה נכון? האם הילדים הם המציאות? האם תומכי פתרון שתי המדינות הם המציאות? מה קורה שם? אז התשובה הקלאסית תהיה לבוא ולהגיד לכם, ובצדק, בסוף המציאות זה איגוד של כל הדברים האלה. וזה נכון. המציאות, כידוע לנו, מורכבת מכל כך הרבה דברים. לנו בישראל, אגב, יש נטייה, גם בגלל בורות וגם בגלל, אני יודע, כל מיני סיבות אחרות, לראות בצד השני משהו מאוד מונוליטי. הם. אני תמיד נשאל על ההם, הקולקטיבי הזה, ההם. מי זה ההם, הפלסטינים? אין הם. יש כל כך הרבה זמני זרמים, וכל כך הרבה תפיסות, וכל כך הרבה דעות, וכל כך הרבה, אתם יודעים, תתי זרמים, ובסוף אנחנו מדברים על חברה אנושית, וכמו כל חברה אנושית, אנחנו יכולים לראות כל כך הרבה כוחות תת-קרקעיים, שהרבה פעמים מתנגשים אחד בשני. והשאלה, זו שאלה כמעט פילוסופית, איפה אני, בתור עיתונאי, שמביא, עובד בכלי התקשורת החשוב ביותר במדינת ישראל, חברת החדשות של ערוץ 12, ללא ספק, כלי התקשורת הכי חשוב, ותפקידי להנגיש, להביא לציבור בישראל את החיים של 5 מיליון בני אדם, אולי קצת יותר היום, רצועת עזה והגדה, יהודה ושומרון, להביא לכם אותם, להביא להם אותם. ואני שואל את עצמי, מה נכון? איפה האמת? האם האמת היא זה, זה או זה? וכאמור, האמת היא הכל. ועדיין, אתם יודעים, יש משהו שהוא קצת שקרני. כי נכון שהאמת מורכבת מהפסיפס הגדול הזה, אבל בסוף אתה בוחר להביא את מה שאתה בוחר, אין מה לעשות. יש פה ממש, נקרא לזה כמעט פילוסופיה של תקשורת. מה אתה בוחר להביא? מאיזה זווית אתה בוחר לצלם את זה? אני תמיד מספר, יש לי איזה סיפור שאני מספר, על איזשהו אירוע שהיה לי בחברון, גם כן הפגנה של פעילים, צעירים, חלקם גדול חמאסניקים, מפגינים נגד צה"ל. ואתה עומד ומצלם עם הצבא, ואתה רואה רעולי פנים מפחידים מרחוק, ואתה מצלם אותם, וזה נראה נורא מאיים, ואז אתה מגיע ומתחבר דווקא לאותם צעירים רעולי פנים, ואני רואה את הצבא, והצבא פתאום נראה נורא מאיים וגדול ומפחיד, ואתם יודעים, משתמש בגז מדמיע וכדורי גומי, ואמצעים לפיזור הפגנות וכיוצא בזה, ובשלב מסוים רימון גז של הצבא נוחת לי מתחת לרגליים, ואני מאבד את ההכרה. אני מאבד את ההכרה, ואני בשלב מסוים מספר לי הצלם שאיתי, כי אני נוסע תמיד רק אני וצלם, אפילו סאונד אני משתדל לא לקחת איתי, כי אתם יודעים, שטחים זה שטחים, אני מעדיף כמה שפחות אנשים, ואני מוצא את עצמי שוכב בבית של אחד הצעירים האלה, והבית הזה משמש כמעין מרפאה, משהו מהסוג הזה. נכנסים ויוצאים כל הזמן פצועים, מביאים שם את הפצועים, ו... אמא של אח של אסוד, האישה שגרה בבית הזה, אמא של אחד הצעירים, ממש מטפלת בכל אחד מהם ומטפלת בי. ומספר לי הצלם, איך אני שוכב שם, ממש איבדתי את ההכרה, ואתם יודעים, כל מיני, אני יודע מה, ריר יוצא לי מהפגז מדמיע, זה התחושה היא שהשטן נוגס בך, באמת. ואתם יודעים, ריר מהפה וכולי, והיא ממש מטפלת בי כאילו הייתי בנה. ממש ככה, היא מטפחת ושוטפת אותי ומנקה אותי וכולי. עכשיו תראו מה זה עולם. אני יצאתי משם, כמובן, הזהות שלי ברורה לכולם, ישראלי, יהודי, ציוני, הכל בסדר. עובד חברת החדשות של ערוץ 12, כאמור, כלי תקשורת הכי, נקרא לזה, ממלכתי בארץ, אני יודע מה, מדורת השבט. אבל בחוץ, המציאות היא קצת יותר מורכבת מאשר הטובים והרעים. חמאס, אתם יודע, הכל נורא ברור פה בחדר הזה, הכל נורא ברור לכל אחד מכם, או לכאורה. ואז אתה מגיע לשטח, ובשטח פתאום, מי שאמור להגן עליך, עלול לפגוע בך. ומי שעלול דווקא, מי שאתה תופס בתור האויב הגדול, דווקא במקרה הזה למשל, מסייע לך. ואתם יודעים, המציאות היא מורכבת. ואני חושב שאם יש לקח, איזשהו לקח שאני בתור כתב שטחים, שוב, עם סיטואציה כל כך בעייתית, בסוף אני כאמור, אתם יודעים, כל הזהויות האלה שתיארתי עכשיו, לקחו את הזהויות האלה ותכניסו אותם לקלחת, למדמנה המטורפת הזאת של העימות הסכסוך הישראלי-פלסטיני, וזה מייצר סיטואציות קשות מאוד, אבל ומאתגרות מאוד, אבל גם נורא מבלבלות. והנה, אירוע כזה, זה באמת אירוע נורא מבלבל. להיות עם, אתם יודעים, עם אנשים שביצעו פיגועים, זה נורא מבלבל. אם תרצו אחרי זה, אנחנו נדבר על זה. אבל ברמה הרגשית, זה נורא נורא מבלבל, כל הדברים האלה. אז הנה, אני נתתי לכם באמת דוגמה. וכשדיברנו קודם לכן, לפני ההרצאה, ונשאלתי על איך אתה מכניס עמדה ערכית לכתבות,
אני חושב שאני עושה את זה כמעט כל הזמן. זאת אומרת, בסוף, אני מאלו, אתם יודעים, יש כל מיני תפיסות עולם, נקרא לזה ככה עיתונאיות. יש את העיתונאים שהם באים עם אג'נדה. סדר יום, תפיסת עולם מאוד ברורה, כשאתה צופה בהם, אתה יודע מה אתה הולך לקבל. העיתונאי יכול להיות מאוד מוכשר, משכנע אותך או לא משכנע אותך, אבל אתה מבין מאיפה הוא מגיע. אני חסיד גדול של התפיסה הנגדית 180 מעלות, אני חסיד גדול של להנגיש את המציאות לצופה שלי, ולהנגיש אותה באופן כזה, ואני רוצה להגיד לכם שאני שומע את זה המון, מי אתה? מה אתה? אתה ימני? אתה שמאלני? אתה מאמין? הרבה מאוד אנשים לא יודעים, לפחות לפי העבודה שלי, ואני חושב שזה זה דבר נפלא, לא רוצה שידעו. אני לא רוצה שמישהו יחשוב שאני מגיע מתוך כוונה לשכנע אתכם, לתת לכם, להכניס לכם את תפיסת העולם שלי, ממש לא. אני נותן לכם את המציאות כמו שאני רואה אותה, עם אותן זוויות האלה, מנסה רק להפוך אותה לכמה שיותר מרובדת, כמה שיותר זוויות, כמה שיותר עניין, כמה שיותר, אתם יודעים, להכניס לכם אפילו שאלות בכתובות, ואני עושה את זה המון, לאו דווקא לתת את התשובות, זאת אומרת, אין תשובה. יש פה שאלה שנשאלת הרבה פעמים, זה בתחילת כתבה, זאת אומרת, אני מעלה איזושהי שאלה, והכתבה לאו דווקא חותרת לפתרון. אבל, אתם יודעים, בסוף אדם צריך להיות חושב, והצופים שלי, אני רוצה, זה מה שאני רוצה לעשות, לגרום להם לחשוב, הרבה פעמים. ואתם יודעים, הרבה פעמים גם אני לא יודע את התשובה הנכונה, כי אנחנו מדברים פה על משהו שהוא כאמור, הוא לא פתרון בית ספר, אין כן ואין לא, אין שחור ואין לבן. התשובה היא מאוד, או המציאות היא מאוד מורכבת. מה שכן, יש לי קווים, או יש לי דפוסים מאוד ברורים, שאני עושה, או לא עושה. אני תמיד מכנה את זה, שאני רואה ממש מסתכל בלבן של העין של הסכסוך הישראלי-פלסטיני. וזאת האמת, וזה קשה. אני אומר לכם, זה קשה, משום שאתה הולך, ואתה נמצא בצד השני, ובצד השני הרבה פעמים, קודם כל, כל התפיסה שלך היא קצת מוזרה. רגע, היהודי הזה נכנס אלינו, יש הרבה אנשים שהדבר הזה הוא לצנינים ביניהם, לא כל כך אוהבים את הנוכחות של היהודי, דובר העברית, הציוני הזה, שהיה כנראה בצבא, לא שואלים אותי על זה אגב, לא כל כך אוהבים את הסיפור הזה שנכנס לשם. אבל עדיין יש איזה, הייתי קורא לזה, אנחנו עדיין סוג של אקס-טריטוריה, אנחנו העיתונאים ישראלים. אקס-טריטוריה של הסכסוך הישראלי-פלסטיני, עדיין לא כל כך פוגעים בנו, או לא כל כך מנסים לפגוע בנו, היו ניסיונות, ניסו גם לפגוע בי, אי אלו פעמים, אבל עדיין בסוף, בסופו של דבר, אני נתפס כמי שנמצא קצת בחוץ. ואני אומר שיש לי כמה קווים מאוד ברורים, שאני הולך לפיהם, לנרות שככה מנחים אותי, למשל, לא לתת ביטוי להסתה, ולא לתת ביטוי לפרופוגנדה, ולא לתת ביטוי להפחדות ולאיומים. נורא קל לי פה למקומות האלה. ובסופו של יום המטרה שלי היא לא לעשות את זה. ואני חייב לומר לכם, שהרבה מאוד פעמים, ועזרי מכיר את זה טוב, אני יושב עם העורך שלי, יושב עם גיא סורי במקרה שלי, העורך של חברת החדשות שלנו, של המהדורה המרכזית, ואנחנו ממש מתייעצים, אני מתייעץ איתו על משפט כזה וכזה, על אירוע כזה וכזה, על, אם אני משפט הטלוויזיה, זה נקרא סינקים, האם אני אכניס את הרעיון הזה כמות שהוא, האם אני מוריד, זאת אומרת, אני לא רוצה בסוף לתת במה לתפיסות עולם, קודם כל, הרעיון כן לתת במה לכולם, אבל אם התפיסה היא שוללת את עצם קיומי, אם התפיסה היא מאיימת, המטרה של אותו אדם הוא לאיים, לא בטוח אני רוצה את זה. ופה אני חוזר באמת לסיפור של האימהות של השהידים. האם זה נכון? אני לא יודע. האם נכון לבוא ולתת במה בערוץ ישראלי למישהי שהבן שלה הלך וביצע לפני כמה שעות פיגוע ורצח ישראלים, או פגע בישראלים, והיא מהללת והיא משבחת? לרוב זה לא קורה אגב, שהן מעללות ומשבחות, אני כמעט ולא נתקלתי בזה מעולם, באמת, כמעט ולא נתקלתי בזה, אבל אני מדבר איתך משהו תפיסתית, רעיונית, תמטית, איך הדבר הזה עובד? נכון לתת להם ביטוי, לא נכון לתת להם ביטוי? אני בדיאלוג גם עם עצמי וגם פעמים עם הסביבה. והרבה פעמים, אגב, הצד השני, אני חייב לומר לכם, לא כל כך מבין את הדבר הזה, לא כל כך מבין את הכללים האלה, את חוקי המשחק. יש לי גם כן איזה סיפור, רעיון שעשיתי עם אדם בשם חלד שוויש. חלד שוויש היה, הוא רוצח, הוא רצח 8 ישראלים באינתיפאדה השנייה, הוא רצח את בני הזוג כהנה, הבן של בנימין כהנה, של הרב כהנה, סליחה, בנימין כהנה, הבן של הרב כהנה, הוא רצח בצול 8 ישראלים, וכשאני פוגש אותו ברמלה לפני שנים, אני לא מכיר אותו.
לא מכיר אותו, אני נפגש פה במקרה, אני רואה אותו בג'יפ שלו, נוסע עם ג'יפ, עם שלושה רעולי פנים חמושים בקלשניקובים לידו. עכשיו תחשבו מה זה, אתה מסתובב שם בשטח, אתם יודעים, ישראלי, קצת מפחיד, פתאום עוצר אחד כזה, ואני, וואו, מה קורה פה? ואותו אחד ניגש אליי, לא הולך אליי עם הרכב, מציג את עצמו, ואומר לי, בוא נעשה כתבה. ואתם יודעים שבשביל תקשורת ישראלית, לעשות דבר כזה, בסוף, זה סקסי, וזה מוכר, וזה מעניין, וזה חדשות, וזה ראוי לצילום, או לשידור, או לתיעוד, ואני עושה את זה. ושבוע מאוחר יותר, אני מגיע מזדמן לרמלה, ושוב אני רואה אותו במקרה, ליד המוקטעה, הוא אדם שגר אגב חדר אחד ליד ערפאת, בזמנו לפני כן, ובמוקטעה הנצורה. ואני פוגש אותו, ואני ניגש אליו בחיוך, ואני שואל להם, הוא ראה את הכתבה של שבוע שעבר? והתשובה שלו הייתה, אוי ואבוי לך. שואל אותי מישהו, האם תעשה כתבה על הרס קהילת הרועים אתמול בצפון הבקעה, יש צילומים גם וידאו. אני עשיתי לפני, לדעתי חודשיים, עשיתי כתבה מאוד מאוד גדולה, על הסיפוח, ובין היתר הכנסתי, האמן לי, משהו כמו 3 דקות, שזה כמעט נצח במונחים טלוויזיונים, על הרס קהילות באזור הבקעה, לא בצפון הבקעה, דווקא בדרום הבקעה, נסעתי לשם, הייתי שם. יקירי, אני עושה הכל, מביא הכל מהכל, וגם את הרס, את הבתים האלה, אז תאמינו לי. בכל מקרה, ואותו חלד שווי, שאני שואל אותו באמת, אם הוא ראה את הכתבה, והוא אומר לי, ראיתי ולא אהבתי אותה. מה זה לא אהבתי? אני שואל, ואומר, עשית שם, אמרת שם דברים לא נכונים, לא יודע מה, אני רוצה כתבה חדשה. עכשיו, אתם יכולים לחייך ולהגיד, אתם יודעים, אוקיי, אתה רוצה כתבה חדשה. כשיש לך קלצ'ניקוב ביד ויש לך כזה רקורד, זה כבר פחות אפשרי ככה, הסיטואציה היא פחות מחויכת, נאמר זאת כך. ובסופו של דבר אני לא משדר כתבה חדשה, אני משכנע אותו שמה שעשיתי היה בסדר, ותיקונים קטנים אולי באינטרנט וכו', אבל זה לא פשוט, זה לא פשוט, כי הרבה פעמים מטריה היא מטריה לא פשוטה של אנשים שאני עובד איתם. יש לי דילמות, את חלקן אני פרסתי או פרטתי בפניכם, יש לא מעט דילמות, אני אספר לכם שאני הפכתי להיות במהלך השנים סוג של כותל, הייתי אומר, עבור הרבה גורמים וגופים שהם אופוזיציה ברשות הפלסטינית. עכשיו זה נורא מעניין, משום שהרשות הפלסטינית, אתם יודעים שאולי בינינו פה נתפסת כגוף, אני יודע, גוף בסדר, גוף נסבל, גוף... הרשות הפלסטינית היא גוף מאוד מאוד בעייתי. זה גוף שב-94, הרשות של ערפאת בתחילת דרכה, הייתה עם אלמנטים ממש משמעותיים של, אני לא אגיד דמוקרטיה ליברלית, זה אף פעם לא הייתה דמוקרטיה ליברלית, אבל בהחלט היו שם אלמנטים, אתם יודעים, אור לגויים מבחינת חלק גדול מהמדינות שמסביב. באמת, היה שם משהו מאוד נכון. ההליכה בדרך, זה היה נתיב מאוד נכון. ומשהו קרה שם, 26 שנים אחרי, אולי זה בגלל המשכות הכיבוש, עוד 26 שנים הכיבוש הישראלי, זה בגלל הרבה סיבות, אני חושב, אני מניח, אבל בסופו של דבר, היום, הרשות הפלסטינית היא גוף מאוד מאוד בעייתי, ואני נחשף לזה הרבה. אני נחשף לזה הרבה, כי הרבה מאוד אנשים, מאלו שאני מראיין, הם מתפסים כגורמים אנטי-רשות פלסטינית, אופוזיציה ברשות הפלסטינית. ואותם גורמים, אין להם שום יכולת לפתוח את פיהם, פתחון פה, אלא אם כן מדובר בתקשורת שלא חוששת מהרשות. והתקשורת היחידה שלא חוששת מהרשות, זו תקשורת ישראלית. כלומר, באופן נורא מוזר, אני הפכתי להיות, הרבה פעמים, אני לא אגיד שופר, כי אני ממש לא, אבל אני נותן פתחון פה עיתונאי לגורמי חמאס, לגורמי ג'יהאד, לגורמים דחלניסטים, של אנשי דחלן, איש סנו מאוד, הנמסיס של אבו מאזן, לסתם גורמים שמאמינים בפתרון המדינה האחת ומוכנים באופן גלוי להגיד, אני ויתרתי על שתי מדינות ועוד רגע אנחנו נדבר על זה. לכל מיני גורמים כאלה שאינם הולכים בתלם של הרשות הפלסטינית, ואני מספר לכם, יש המונים כאלה. כי הרשות היום נתפסת כמשטפית וכמושחתת וכלא רלוונטית וכזו שמדברת את השפה של שנות ה-90, אני לא יודע מה, וכמי שבעצם נכשלה כישלון חרוץ ועמוק ואמיתי בכל מה שקשור ל... נתיב שאליו היא הלכה, או לסיבה שבגללה, שבעתיה היא נולדה, היא נוסדה כדי לקדם מדינה פלסטינית, והיא לא עשתה את זה. וזה זה, זה, זה מדהים שעיתונאי ישראלי פתאום הופך להיות, אתם יודעים, טלפונים, אני מקבל המון טלפונים מגורמים שזה נורא מוזר אולי, שמתקשרים עם ישראלים. אני רוצה להראות לכם משהו,
איזושהי כתבה, גם כן שצילמתי, לפני כמה שנים, כתבה, קיבלתי איזושהי שיחת טלפון, או בוא נתחיל לפני כן, קצת לפני כן, אוקיי, את השאלות אני אסתכל על זה אחרי זה, אם קצת מבלבלות אותי, אני מבטיח לענות לכם על כל שאלה שתרצו. בקיצור, לפני כמה שנים אני מקבל שיחת טלפון, חדל טלפון חסוי, אני שומע מישהו לוחש לי ממש, סלאם עלייקום, טטטה, ביחקי מוחמד מנג'ווה מבפנים. מסתבר שמדובר באסיר, איש פתח, 15 שנה בכלא, משלח של מחבל מתאבד, גיליתי את זה בגוגל דקה אחרי השיחה, משלח של מחבל מתאבד במחנה הפליטים בלטה, והוא מתקשר אליי כדי להגיד לי שבעוד כמה שבועות יש איזושהי, הוא משתחרר עוד כמה שבועות, יש איזושהי מסיבת שחרור במחנה. הוא מתקשר מטלפון קטן, מוברח מתוך הכלא, האמינו לי, בסלולרי שלי, יש כל כך הרבה טלפונים מן הסוג הזה, בתוך בתי הכלא בישראל, מוברחים, אתם יודעים, אסור להתקשר אגב, אתה יכול לקבל, אל תתקשר, לא מזמן הייתה לי איזו שיחה עם מישהו שאני מכיר, מקור טוב שלי, שנעצר, אני מדבר איתו, והשיחה מתנתקת, ואשר רקע, אתם יודעים, בכל זאת הקליטה היא לא משהו, ואני חוזר אליו, אני מתקשר אליו מתוך הכלא, והוא אומר לי, בעברית שיחה, הוא אומר לי, אל תעז יותר לעשות את זה בחיים, אל תתקשר אליי לפה וניתק. זה היה קצת לא זה. אבל מתקשר אליי אותו מוחמד מתוך הכלא ומבקש שאני אבוא, כי יש לו מסר מתוך בתי הכלא בישראל. ואני עושה את הבדיקה שלי, ואכן יש אדם כזה, ואכן הוא משתחרר בעוד כמה שבועות, ואני מגיע למחנה בלטה. ואני רוצה להראות לכם, זה אגב פתחון פה, לכל מיני גורמי אופוזיציה, אני רוצה להראות לכם את התמונות הבאות. תראו קטע קצר מהכתבה שצילמתי באותו יום במחנה בלטה. הוא מגיע, השיירה מטפסת לכפר קליל שמעל שכם. כאן אנחנו מקבלים מושג לגבי זהותם של שליטי המחנה. והשהיד אברהים אל-עאסי! זו הייתה תחושה מוזרה. ישראלי מהלך בסמטאות מחנה הפליטים הגדול בגדה לאורך 2 קילומטרים, אולי יותר, עומדן המרחק לא קיים בסיטואציה כזו. וזה בלילה, מוקף בהמון אדם. אני חייב לומר משהו ראיתם והבנתם, אירוע מעניין. מה שמאוד מעניין בדבר הזה, זו א' העובדה שמאפשרים לי, ישראלי, לדבר, ואתם רואים, מדבר עברית באמצע המקום הזה, באמצע הטירוף הזה וכו' וכו'. אבל יותר מזה אני אגיד לכם, חלק גדול מהאנשים שראיתם שם רעולי פנים, חמושים, אלו אנשים שהם אנטי רשות פלסטינית, גורמי אופוזיציה של הרשות הפלסטינית, והחבר'ה האלה מתקשרים אליי, ומזמינים אותי, ונפגשים איתי. לפני 3 ימים נהרג אדם בשם חתם אבו ריזק. חתם אבו ריזק הוא אחד, אולי מבוקש מספר אחד של הרשות בבלטה, הוא היה אחד המקורות הכי טובים שלי. זה אדם שכמעט כל אימת שהגעתי למחנה בלטה, הוא חיכה לי שם עם החמוש, עם הנשקים שלו, ואתם יודעים, באקס-טריטוריה הזאת של מחנה פליטים פלסטיני, הוא נמצא שם, והוא לוקח, והוא שומר על חייך וכו' וכו'. והנה ככה, הוא חוסל כאמור לפני 3 ימים, וזה מאוד מעניין, שדווקא עיתונות ישראלית, שימו לב, זה באמת אותי ברמה האישית, זה מדהים, דווקא אני, עיתונאי ישראלי, שמייצג לצורך העניין לא את היריב, במקרה של חלק מהחבר'ה האלה, את האויב, במקרה של חמאס, של ג'יהאד איסלאמי, זה האויב הכי גדול. דווקא אני הוא זה שמשתפים איתו פעולה הרבה דברים, משום שלצורך העניין, ברמת אפילו האד הוק, אני הוא היחיד שיכול לעמוד ולא נחשוש ממעצר, מסנקציות וכיוצא בזה של הרשות הפלסטינית, זה בהחלט, בהחלט מעניין. ועוד שאלה אחת, ופה אני, בסיומה אני אאפשר לפתוח כמובן שאלות, מה שתרצו, איך שתרצו, עליי, על העיתונות, הכל. מה קורה בשטח? אז אני אומר בקצרה, ופה אני גם אפילו אציג בפניכם משהו, אני לא יודע אם אתם יודעים או לא יודעים, לפני חודשיים פרסמתי את הספר הזה, הוא נקרא פני השטח, אני מאוד מאוד גאה בו, ספר שמדבר על מה שקורה היום בשטחים, אני חושב שהוא כמעט ספר חובה לכל מי שרוצה לדעת באמת מה קורה היום ביהודה ושומרון.
והתזה שלי לגבי הגדה ומה שקורה שם, אני מכנה את זה השיבה ל-87. אספר לכם ככה, בעיניי, 26 שנים אחרי שאוסלו נחתם, אנחנו נמצאים בנקודה בזמן שבה, ולא סתם דיברתי על הרשות הפלסטינית כפי שדיברתי, תשמעו, הכיבוש הישראלי הוא נוכח והוא קיים. הוא קיים, ויותר מזה שהוא קיים, הדבר המדהים הוא שחלק גדול מהפלסטינים גם לא רואים אותו ויזואלית, זאת אומרת, אין היום חיילים כמו שאנחנו ראינו אותם לפני 10 או 15 שנה ביציאה משכם או ביציאה מג'נין או ביציאה לאו דווקא, הרבה תמדים, יש הרבה מקומות בשטחים שאתה יכול להגיע מנקודה לנקודה בלי לראות חיילים. אבל עדיין הוא מאוד, מאוד, מאוד נוכח. כן, 87, אני אסביר עוד, ינקלה, אני ממש עוד שנייה אסביר על מה דיברתי. הוא מאוד, מאוד נוכח. וכשאני מדבר פה על, על השינוי הגדול, למה אני מכנה את זה, השיבה ל-87? משום שלהבנתי, עוד רגע אני אענה פה על כל השאלות, אני מבטיח, להבנתי הסיפור של 87 הפך להיות סוג של געגועים, אתם יודעים, למה שהיה ערב אוסלו, או ערב האינטיפאדה הראשונה במקרה הזה. ומה שהיה שם זה בעצם יחידה גיאוגרפית, או ישות גיאוגרפית, וכמעט מדינתית אחת. עכשיו, זה לא מדויק, כמובן, יש פה אזרחים ישראלים, אזרחי מדינת ישראל, ויש פה את עד אז תושבים, או משהו מן הסוג הזה, אנשים שהם חסרי זכויות במובן הקלאסי, זאת אומרת, אין להם, הם לא נהנים מהזכויות שאני ואתם כישראלים נהנים. אבל מה שקורה עם השנים, זה שהתפיסה הזו, תפיסת שתי המדינות הקלאסית בעיניי הולכת ומתמסמסת לה בצד השני. זה לא רק בעיניי אגב. תשאלו את חליל שקקי, מן הצמח הפלסטינית, הסוקר המפורסם ביותר, חשוב ביותר שפועל בשטחים, שמדבר נכון להיום על 42% מהצעירים הפלסטינים, שזה נתון דרמטי, היסטרי, גדול, אדיר, באמת, מספר על מגמה משוגעת. 42% מהצעירים הפלסטינים היום מדברים במונחים של מדינה אחת, של שיבה. עכשיו, כשאני מדבר איתכם על שיבה, זו לא השיבה הקלאסית ההיא, השיבה של שנות ה-70, על חשבון מדינת ישראל, דחיקת היהודים לים, זריקתם, לא יודע מה, אנחנו לא שם, ממש לא. השיבה היא אחרת, השיבה היא, להבנתי לפחות, אל תוך מדינת ישראל, לא על חשבון מדינת ישראל, אלא לתוכה. משום שצעירים פלסטינים היום, וזו מגמה מדהימה שמתרחשת בעיניי, מדע הלאומיות סלש לאומנות, הוא הרבה פחות גדול מבעבר, מה לעשות? היום תאמינו לי, כמי שנמצא שם בשטח כל הזמן, היום היכולת לגייס את הצעירים הפלסטינים, קחו דוגמה, לפני חודש צילמתי כתבה במסיק זיתים, בכפר, באזור רמאללה. עבדכם הנאמן חטף מכות ממתנחלים, מנוולים, נוער גבעות מנוול, צעירים רעולי פנים יהודים, ידעו בדיוק מי אני ומה אני, עמדתי שם בנחיתות גיאוגרפית, השליחו על היוונים, אחד מהם בא והרביץ לי, למרות שאני עיתונאי, עדיין, ומה שהם עשו לי, הם עושים הרבה פעמים, חלקם לפחות, לפחות לכאורה, לפי הטענות, גם לפלסטינים, אז אני לא מדבר, אני זה לא הסיפור. מה הסיפור? הסיפור הוא שבאמת, הצלחתי בסוף, אתם יודעים, אני חטפתי אומנם מכות, אבל הגעתי לפריים טיים עם סיפור, שכבר לא כל כך קל להכניס אותו לפריים טיים. מוסקים, פלסטינים, חוטפים מכות מישראל, אתם יודעים, מנוער גבעות וכולי, אני יודע איך לקרוא להם אפילו פורעי גבעות. אבל הדבר המדהים הוא שהתנזים באותו יום קורא לכל אנשי התנזים באזור, באזור המעלה, להגיע למחרת לסייע למוסקים הפלסטינים. אתם יודעים כמה אנשי תנזים או אנשי פתח או בכלל, כמה אנשים הגיעו וסייעו למוסקים הפלסטינים? התשובה היא אפס. יום למחרת, אפס. אני מדבר אתכם על, על, על מד לאומיות, לאומנות, הרבה פעמים שיורד, אני משוכנע בזה. כי את הצעיר הפלסטיני היום, בעיניי, ואני מדבר כמובן לא על כולם, זו הכללה, הכללה אפילו גסה, אבל זו בהחלט מגמה מרתקת. הרבה פחות מעניין, עם כל הכבוד, הרבה פחות מעניין ההמנון, הדגל, יודעים כל מיני סממני ריבונות כאלה ואחרים, כאלו שדור ההורים זה מאוד מאוד עניין. הדור ההוא, הפתחאוי, של, של, של השטחים, של לבנון, של טוניס, זה מאוד חשוב לו, הדור המבוגר, זה מאוד חשוב לו. והדור הצעיר, אנשים בני 20-30, הם מדברים בשפה אוניברסלית. וחברים, אגב, זה לדעתי גם רלוונטי לישראל, בשפה אוניברסלית זה כבר משהו אחר.
מה אתה רוצה היום באמת? אם אתה צעיר בשכם, רמאללה, קלקיליה, ג'נין, חברון, אפילו עזה, מה אתה רוצה? לא אפילו, גם עזה כמובן, מה אתה רוצה? אתה רוצה פרנסה טובה, אתה רוצה ביטחון תעסוקתי, אתה רוצה חופש, אתה רוצה את היכולת לקחת את הרכב שלך, להניע אותו ברמאללה, וכעבור 35 דקות להיות על הים בתל אביב. אתם יודעים שהקו הירוק, לפני חודשיים לדעתי משהו כזה, באירוע מדהים, נמחה. לנו הישראלים, ישראלים, לא כיהודים, ישראלים בכלל, הקו הירוק הוא דבר קדוש. הוא קדוש, למה? כי הוא מגדיר את הזהות הפוליטית שלנו. אני איש שמאל ברגע שאני אומר, אני רוצה להתכנס לתוך הקו הירוק. אני איש ימין ברגע שאני אומר, אני רוצה שתי גדות, בעצם שתי גדותיו של הקו הירוק, נאמר זאת כך. אצל הפלסטינים, בהבנתי זה ממש לא ככה. הקו הירוק הרבה פחות קדוש מאשר אצלנו. אבל מה שקרה לפני חודשיים היה שבמשך 48 שעות הקו הירוק נמחק הלכה למעשה. יש שם המון פרצות, עשיתי המוני כתבות בשנתיים האחרונות על הפרצות האלה, בין קלקיליה לג'נין. אבל מה שקרה שבשני מקומות ממש הוא נפתח לרווחה, זאת אומרת שערים נפתחו, והערכה מדברת על כ-200,000 פלסטינים, 200,000 פלסטינים שעברו, ואני מדבר איתכם בעיקר על נשים, ילדים, משפחות, באו עם צידניות, אני ירושלמי, אני זוכר את ההתרגשות שאחזה בנו כירושלמי, כילד, כשאני נוסע עם ההורים שלי לים בתל אביב, אותו דבר, משפחות מגיעות עם צידניות ואוכל וכו' וכו', בצד השני מחכים להם אוטובוסים שנהוגים על ידי ישראלים ומובילים אותם לאקו, חיפה, יפו, כל מקום. וזה דבר מדהים, זה דבר מדהים כי זה ממש מתכתב עם מה שאני מספר לכם. עם השיבה ל-87, עם התפיסה, עם הנרטיב שלי, האמונה שלי, מה שאני, התזה שלי, שמדברת בסוף על העובדה שאנחנו מדברים היום על נקודה בזמן שבה, מבחינת רבים מאוד מהצעירים בשטחים, אין לקו הירוק הזה שום משמעות, אין לגדר הזה שום משמעות. הכוונה היא כן להתאחד עם ישראל, הכוונה היא כן לייצר בסוף, ואתה תשמע את זה בכל מקום, אתה תשמע את זה בערים, בעיירות, במחנות פליטים, יגידו לך, זה לא, זה פחות מעניין אותי אם ראש הממשלה שלי הוא ערבי, ישראלי, יהודי, מוסלם, דרוזי, אלוהים יודע מה. תן לי את מה שאתה נהנה ממנו. תן לי את הזכויות שאתה, אוהד חמו, ישראלי, אזרח ישראלי, נהנה מהם. אני רוצה את הזכויות האלה. אני רוצה להיות כמוך, אני רוצה את אותם זכויות וגם חובות. ואתה שומע את זה בלי סוף. ולכן כשאני מדבר על השיבה ל-87, אני מדבר בדיוק על הדבר הזה. זהו. מכאן אני פותח את זה לשאלות. אני ראיתי אגב שיש פה כמה שאלות. כן, יש לי שאלות על מה קורה עם נשים, אתה מביא סיפור של הנשים. כן, אז יפה, אז הנה. השאלה וגם עליהן על המחסומים. אז יפה, אז אני רואה פה מימין את השאלות, זה בסדר, אני אתייחס לכולם. בוא נראה אם תעשה כתבה, אמרנו שאני... שנייה ברשותכם, יש פה כמה שאלות, אחרי זה אני אשמח. כמה גישה יש לך לחיי נשים לעשות כתבות שמצליחות חשיפה נשית? אחת הטענות שנשמעו כלפי הספר שלי, שהוא מאוד מעניין, אבל אחת הטענות, זו טענה נכונה שנשמעה, זה שאני כמעט ולא אומר חיי נשים בספר, וזה נכון. וכשאני מסתכל על העבודה שלי, אני כמעט ולא אומר חיי נשים, זו האמת. ואני חייב לומר לכם, זה לא בגלל חוסר עניין שלי, או בגלל מיזוגניה או משהו כזה, חלילה, ממש לא. אב לשתי בנות, אוהב נשים מאוד. אני צוחק, אבל זה בעיקר בגלל חוסר נגישות. נשים פלסטיניות ממעטות לדבר עם עיתונאי ישראלי, ותאמינו לי, ניסיתי, רדפתי, חיזרתי. אני חושב שיש המון כוח בסוף לראות אישה מדברת מול מצלמה, מדבר, כל נושא, תאמינו לי, אני כמעט תמיד מחפש את המגע הנשי, את הקול הנשי, את השיח הנשי, כי אני חושב 50%, אבל יותר מזה, נשים הם חכמות, מה לעשות? הרבה פעמים יותר מאיתנו, גברים. קשה לי מאוד להגיע לנשים, קשה לי מאוד לקבל כנות מנשים, קשה לי מאוד, גם כשמדברות, כמעט תמיד יש חשש, עכשיו אפשר להסביר את זה בכל מיני הסברים, אתם יודעים, אולי חברתיים או כאלה ואחרים, אינני יודע. אבל לצערי, נשים זה משהו שהוא לא נעדר לגמרי, אבל הוא חסר מאוד באופן שבו, לא רק אני, אלא התקשורת הישראלית מסקרת את העולם הפלסטיני, וזה נכון. איזו אחריות יש לך כעיתונאי בערוץ 2 מיינסטרים להעביר בכתבות מסר שתקווה על פני חזרתיות בלתי סופית של אירועי אלימות? מי שכתב את זה, אינני יודע מי כתב את זה, אבל כנראה שהוא לא צופה בחדשות 12, כי אם הוא היה צופה, הוא היה יודע שאני עושה הרבה מאוד כתבות שהן כתבות
או לא הרבה מאוד כתבות, אני חושב שרוב הכתבות שאני עושה, אלו כתבות שדווקא משדרות מסר של שלום, ואני מנסה למצוא את הזווית הזו, את הזווית הזו של שיח, לא דווקא שלום, שלום זו מילה גדולה אגב, מילה שנעדרת בכלל מהשיח הישראלי, ב-20 שנה האחרונות, עזבו את המילה שלום, היא גדולה נורא, אבל שיח, הידברות, אני מנסה להכניס את זה בכל דבר, זה יכול להיות בכתבה, על הפלסטינים אזרחי ישראל שהולכים ומגיעים לצ'נין, אני יודע מה, לקניות בכל יום שבת. זה יכול להיות בכתבה שעשיתי לפני חודש, חודש וחצי, כתבה שראו אותה המונים, על אתרים בשטחים שבהם נפגשים גם ישראלים וגם פלסטינים, ונופשים ביחד. מעיינות, אני יודע, בכפר חוסן, בכל מיני מקומות, אני יודע, לקחתי כמה מקומות, נחל קל, תוואדי קל וכו', ומה שאתם יודעים, כאילו זה כתבה טבע, אבל בסוף זה כתבה שמזריקה, הידברות, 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 ישראלי ופלסטין שאומרים, יעמנו, עזוב אותך שטויות, אנחנו חיים פה על אותה כברת אדמה, אנחנו רוצים להידבר. אז מי שכתב את זה, אינני יודע מי, אבל אני מציע להיכנס ולראות יותר כתבות שלי, כי אני חושב שאני כן עומד את זה. האם אתה מאמין שהסכסוך הישראלי פתיר? רגע, איפה זה? השאלה היא, האם אתה מאמין שהסכסוך הישראלי-פלסטיני פתיר בצורה כלשהי בדורנו? וסוגריים, לא. אני לא. ינקלי, אני מסכים איתך, גם אני לא, ממש לא. בעיניי, להבנתי, לסכסוך הישראלי-פלסטיני, שהיה סכסוך אגב פתיר, שהיה סכסוך טריטוריאלי, לאומי, בין שתי תנועות לאומיות, ציונות והתנועה הלאומית הפלסטינית, לגיטימי, מותר, הפך להיות עם השנים סכסוך עם אלמנטים דתיים מאוד חזקים, מצד אחד, יודעים, חמאס, ג'יהאד אסלאמי וכולי, מצד שני קבוצות משיחיות יהודיות, הר הבית אל-אקסה שהופך להיות אירוע מאוד גדול בכל הדבר הזה, וזה רק משהו קטן, השיח הופך להיות שיח מאוד דתי, אני חושב בשתי הקהילות האלה, אני לא חושב שאפשר לפתור משהו מסוג הזה. ברגע שהקוראן או התנך מדברים במושגים של, אתם יודעים, תורת ישראל או פלסטין וכולי, תורה, ארץ ועם, אני לא חושב שאתה בכלל, השיח הוא רחוק מדי, הפערים הם גדולים מדי. לצערי לא, אני לא רואה את זה, לא רואה את זה קורה. עשרות ישראלים עוזרים לפלסטינים במסיק, השתתפתי לפני שבועיים במסיק בכפר בורין, אני יודע, וזה נפלא, וזו מגמה נפלאה, והנה, אתה יודע, עשינו, גם אני עשיתי משהו למסיק הזה, ואני שמח מאוד שעשיתי את זה. שואלים אותי מאיכן אפשר לרכוש את הספר, קישור, מי שירצה, אני באמת מוזמן לפנות אליי, ואני אשלח לו קישור בוואטסאפ אחר כך, מאוחר יותר, אתם מוזמנים להשאיר את המספר טלפון שלי. מרתק, תודה רבה. מה זה הסרטים שאתה רואה שיקרו בשנים הקרובות? אני חייב לומר לכם ש... לא, זה לא נכון. מישהו כותב לי פה בטלוויזיה החברתית, אם כתב מכין כתבה ללא ייצוג של נשים, היא לא תעלה, זה הכל שיקוי של מדיניות. לא, אמן לי, זה לא שיקוי של מדיניות, זה באמת חוסר נגישות שלי לפחות. ויותר מזה אני אגיד, גם עם גברים, הם קצת קשה לי. זאת אומרת, אני ככתב ישראלי, למרות שדיברתי על האקס-טריטוריה הזו שאני יוצאת עומדת בחוץ, אני לכאורה עדיין בחוץ, היום השטחים הרבה פחות נגישים בשבילי, הרבה פחות. הרבה יותר אנשים לא אוהבים את הנוכחות שלי שם, גם למרות המגמה שסיפרתי לכם קודם לכם וכו', יש משהו מאוד בעייתי בנוכחות שלי שם, בעובדה שאני פועל שם, יש הסתה מאוד גדולה של העיתונאים הפלסטינים נגדנו, בגלל שהם לא יכולים לפעול בישראל, לא משנה, אני לא אכניס אתכם לזה, אבל בסופו של דבר לא פשוט לי, גם עם גברים היום, על אחת כמה וכמה עם נשים. נראה שאתה לוקח את העבודה ברצינות, אבל אתה עובד בערוץ חדשות, בו הייצוג הערבי-פלסטיני בתוך ישראל נוראי, כי הוא כתב עניין ערבים, הוא אדם יהודי, והפרספקטיבה היא של אדם יהודי-ישראלי. לא מן הראוי שתביאו אדם ערבי שיכול לדבר בנקודת המבט של זהות הישראלית-פלסטין. קודם כל, יש לנו כתבים ערבים. פורת נסר למשל, כתב שמסקר את הפלסטינים, אזרחי ישראל, את ערבי ישראל, בהחלט כזה. אני לא חושב שיש משמעות לעובדה שאני יהודי שמסקר את הפלסטינים, נהפוך, דווקא אני חושב שהעובדה שאני יהודי, ואני רואה את האופן שבו מתייחסים אליי, ביחס לאופן שבו מתייחסים לפלסטינים שמסקרים כלי תקשורת אחרים, ג'זירה, ערבייה, כל מיני כאלה, דווקא הקיום שלי כיהודי, לא רק שהוא לא לרועץ, אלא הרבה פעמים יתרון. הוא יתרון משום שאנשים, אתם יודעים, מרשים לעצמם לומר ולהגיד את האמת, אולי עם כל מיני קודים כאלה, אתם יודעים, שמתייחסים לישראליות, אני ממש לא חושב שיש פה איזו אמירה, ממש ממש לא, שום פטרנליזם ושום כלום, אני רואה שיש פה שאלות שחושבות, אני יכול להבין
למה רואים בביקורת, אני לא בטוח שזה המקום אגב להשמיע ביקורת, אבל לגיטימי לחלוטין. האם תתעד מעצרי ילדים ואת הפרסה של בתי המשפט הצבאיים? אחת הכתבות הכי זכורות לי, הייתה כתבה שבה הצטרפתי לצבא, לכוח צבא במחנה הפליטים, ליד חברון, מצפון לחברון, מחנה, תזכירו לי, מדרום לצומת הגוש, קילומטר מדרום לצומת הגוש. איך קוראים לזה? דורה? איך? דורה? בכל מקרה נכנס עם כוח צבא, יום שישי בערב, לא הייתי מישהו מדובר צהל, זה היה מדהים, ונתנו לי חופש, חירות, לצלם מעצרים, והמעצרים היו מעצרי ילדים. ועשיתי כתבה, שהיא באמת, עד היום מלמדים אותה בצבא, מה לא עושים, מה לא מאפשרים לכתבים לעשות, כתבה מטורפת על מעצרים של ילדים קטנים, באמת, כוח צבא נכנס, כנראה זריקות אבנים וכו', אז השאלה, כן, התשובה היא כמובן כן. ובאופן כללי אני אומר, אתם יודעים, אנחנו לא עיתונות מגויסת, אני לא יודע מי מכם חושב אחרת, ולגיטימי לחשוב, אני לא מרגיש שאני עיתונאי מגויס באיזושהי צורה. אמרתי, א', בלי אג'נדה ושתיים לא מגויס. כל דבר שהוא המציאות, כל דבר שיש לו ערך עיתונאי, כל דבר שיש לו חשיבות אנושית, אני אצלם ואתעד ואשדר, כמובן בכפוף לכך שאני מצליח להגיע, להיות מונגש לחומרים האלה. ויש פה עוד דבר אחד, וזו שאלה גדולה, דיברתי על עצמי אוהד חמו, האם בערוץ, לא דווקא שלי בכלל, בערוץ, בתקשורת הישראלית ישדרו כל דבר, אני חושב שהשיקולים העיקריים באמת, הם לא שיקולים של ימין שמאל, ממש לא, אולי, או שאולי חלק מכם חושבים, אלא שיקולים של, אתם יודעים, של רייטינג. מה לעשות, אנחנו עובדים בעולם שבו רייטינג זה דבר מאוד משמעותי, והרבה פעמים מה שנתפס כחשוב, והוא באמת חשוב, יקבל או נפח מאוד קטן, או כמעט ולא יקבל נפח, מהסיבה שהוא לכאורה, שוב אני חושבת על מילה לכאורה, לא מעניין, ולא סקסי, ולא מוכר, ולא רייטינג, וזו בעיה שצריך להתמודד איתה. וזה בכלל, שזה משהו רחב יותר מאשר אנחנו פה. אתה מרתק, רוצה לראות את כל, רוצה לראות את כל הכתבות שלך, איפה למצוא, קודם כל תודה רבה. איפה למצוא? אוהד חמו, ערוץ 12 או ערוץ 2, ואתם תראו שם מאות ואלפי כתבות, באמת חלקם מעניינות מאוד. לפני זה יש שאלה על אי-תזונה, ביטחון אי-תזונתי בשטחים, ואיך אתה מגיע למקורות שלך? עוד פעם, לא הבנתי, סליחה. כאילו, יש שתי שאלות לפני זה היו. כן. כן. הלכה על שעורי... כן, כן, כן. ביטחון תזונתי בשטחים, לא אין לי מושג, האמת שאין לי מושג. אני יודע לדבר על הרבה, אתם יודעים, נתוני משכורת ממוצע וכל מיני מספרים מהסוג הזה, לא, לא, אי ביטחון תזונתי אין לי מושג, לא מכיר. איך אני מגיע למקורות, האם מגיעים אליך? בשילוב, גם וגם. הרבה מאוד אנשים חוששים מלדבר עם עיתונאי ישראלי, הרבה, אבל חלקם לא, ובעיקר במחשקים. וזה מאוד מעניין לראות איך אתה מגיע הרבה פעמים, אתה מגיע לשטחים, מפגשים אקראיים עם אנשים, יש איזה סיפור, אם הסיפור הזה הספר שנפתח, זה סיפור מאוד מעניין, שבדיוק מדבר על זה, אני אספר לכם בקצרה. עשיתי כתבה על, ביתה, בדרום הר חברון, כתבה על הרצח של, של דפנה מאיר, זכרה לברכה, והגעתי באמת ליתה לבית של, של הרוצח, הרוצח צעיר בן 15, מעולם לא פגש ישראלים לפני כן, ואני עומד ומצלם מחוץ לבית וכו', ומגיע רכב, רכב עם ארבעה אנשים. זה היה נורא מפחיד, משום שכולם איסלאמיסטים, אי אפשר להתבלבל. נראים איסלאמיסטים, זקנים, פסוקי קוראן על הרכב, אני יודע, אי אפשר להתבלבל, והם עומדים מרחק של 20 מטר ממני עם הרכב, ומסתכלים עליי. ואני עוזב את המקום, אני נוסע, אני והצלם לבד שנינו, אני עומד ומצלם שם, מגיע רכב כאמור, ארבעה חמאסטיקים, או נראים בו חמאסטיקים, יושבים ומסתכלים עליי. עכשיו, אתה בשטח A, זה מפחיד, זה לא נעים. אני והצלם שלי עולים על הרכב ומפליגים לנו לכיוון ציר 60. בשלב מסוים אנחנו לבד, בגברות של יטה, לבד לחלוטין, אין נפש חיה, והרכב הזה מאחוריי, עוקב אחריי. ואז הוא עוקף אותי, דרך קורקר, אפר כזה, הוא עוקף אותי, וזה, אנחנו באמת לבד, ולא נעים. והוא נעצר באמצע הכביש, ונעצרים, כולם מזוקנים, ויוצאים מהרכב ומסמנים לי עצור. ואתה עוצר, והלב דופק, ואני כבר רואה את הסוף שלי, באמת, נורא מפחיד. ואז אחד מהם ניגש ומסמן לי ככה, אתם זוכרים את הסימן הזה? לפתח את החלון. ללחוץ על החלון. לפתח את החלון, אז אני פותח את החלון. ואז הוא ניגש אליי, איש חמאס, מחייך, ואומר לי בעברית צחה,
חמו, אני חייב לעשות איתך סלפי. חייב לעשות סלפי. מה מסתבר? ארבעה חמאסניקים. ארבעתם היו עצורים בישראל, אסורים, אסירים בישראל. ועכשיו הם חוזרים מפגישה עם איש שבק, שהוא סוג של קצין מבחן, שמוודא שהם לא יחזרו לסורם. אלא מהי? שבכלא, מה רואים? איזה ערוץ? 12. ואנחנו יושבים ומדברים, וחברים, ארבעה חמאסניקים מאזור חברון, ככה אתה מייצר מקורות. צחוקים, עניינים, מדברים, 10 דקות, מחליפים טלפונים, וזהו, בינגו. ככה אתה מייצר מקורות. אז המקורות נולדים ונוצרים בעיקר במגע, בשטח. רצועת עזה היא הרבה יותר מאתגרת, כמובן שאני מסקר גם את עזה, הרבה יותר מאתגר לי. תחשבו על זה שבעזה 7,000 עזתים יכולים לצאת לישראל בימים כתיקונם לפני הקורונה, כ-7,000 עזתים בלבד, וכולם מאופיינים בצורה מאוד הומוגנית, נאמר זאת כך, כולם פועלים, אבל כל האחרים, פתח, כמובן חמאס ועניינים, התקשורת, אתה לא יכול לראות אותם, הם לא יכולים לצאת מעזה. ולייצר מקורות שם, למשל, מעבר לגדר, זה נורא נורא מורכב, זה נורא בעייתי. זה בעיקר דרך רשתות חברתיות וכו', אבל זה נורא קשה. אז זה אגב השאלה הזו לגבי מקורות, איך מייצרים אותם. יש עוד? טוב. אני פשוט מתלבטת אם לשאול את השאלה או לא, ובסוף החלטתי כן לשאול אותה. בבקשה. מה הגבול בין האנושיות שלנו כאנשים, כבני אדם, והלא אנושיות? אני רק אמחיש את זה בדוגמה, שבעצם אחד הידידים שלי, לא משנה מאיזה צד, היה במלחמה, ואז נהרג אחד מהאנשים של האויב, ומה שקרה שחלק מהחיילים דרכו עליו. כאילו, מה הגבול בין האנושיות והלא אנושיות שלנו כבני אדם כשאנחנו מסקרים, או כשאנחנו נמצאים באמת במלחמה ובחיכוך אמיתי? את שואלת מה הגבול, אם אני הייתי רואה דבר כזה, כמובן, או חומר מן הסוג הזה מגיע אליי, אז אין פה בכלל דיון, הייתי משדר את זה, כי אתה יודע, אתה מכיר את המשפט עם אור שמש שמחטא את כל הזה. באמת, אני מקבל כל כך הרבה חומר, כל כך הרבה ויזואליות, כל כך הרבה תיעודים של דברים מטרידים, ותאמינו לי, בכל אימת שאני מצליח לוודא את אמיתותם ואת את האותנטיות שלהם, ושאני יודע את הקונטקסט ומקום וזמן וכולי וכולי, אנחנו משדרים את הדברים האלה. את שואלת מה הגבול? קודם כל, זה שאלה נורא רחבה. זה מאוד אינדיבידואלי, זה הגבול של בני האדם בכלל, באופן כללי, זה לאו דווקא עיתונות. אבל אני כעיתונאי, ברור שאני, תדע, השאיפה שלי לתעד, או לפרסם, או לתת ביטוי, לכמה שיותר דברים. כן, בבקשה. בעלות של שורשים, ארגון משותף פלסטינים, זה דבר, והשני, כשאתה נכנס לשם, אם צריך ל... היכן אסור להיכנס, כתבים ללא ליווי. מה הייתה השאלה הראשונה, סליחה? על ארגון שורשים. אז את ארגון שורשים אני מכיר, זה ארגון נפלא. אני מכיר כמה וכמה פעילים פלסטינים שבו צילמתי, ראיינתי, דיברתי, פגשתי. ארגון מאוד מעניין, אני חושב, עם אנשים מאוד מעניינים ששברו כל מיני קונספציות. נדמה לי, ואגב, מאוד אמיצים להשמיע את הדברים האלה בפומבי, הרבה פעמים זה דורש אומץ גדול. מבחינת סכנות, אני לא חושב שיש נקודה היום ביהודה ושומרון שאי אפשר להגיע אליה. לרמלה, לי נורא מפחיד, אני אגיד לכם בכנות, להרים מצלמה ברמלה, דווקא ברמלה אולי תופתעו, אבל דווקא ברמלה זה מפחיד אותי מאוד היום. זה מפחיד אותי משום שיש הרבה גורמים דווקא שם שמאוד כאמור מתנגדים אלינו. אז שם אני פחות אעבוד, אבל באופן כללי, אני חושב שבניגוד לעזה, שהיא סגורה בפניי, ואת עזה, כמובן, אני מנסה כל הזמן להגיע אליה, לא פיזית, אבל להחדיר במרכאות מצלמה ולתעד ולהוציא החוצה, ועשיתי כמה כתבות כאלה מאוד מעניינות מתוך עזה, בלי הנוכחות שלי, הגדה היא עדיין פתוחה בפניי, במובן הפיזי. שאלה האחרונה, ואתה יכול גם לסכם, האם אתה יכול להגדיר את העבודה שלך כעיתונות של שלום? אני לא חושב שאני עושה עיתונות של שלום, אני חושב שאני עושה עיתונות נקודה.
אני עושה עיתונות, ואני חושב שאני עושה עיתונות לא רעה, כשבעצם, כמו שאמרתי, הקווים שמנחים אותי, ופה אני ככה מתכנס לסיום, הקווים שמנחים אותי הם להביא את המציאות, להביא אותה מכל הכיוונים, להביא אותה כמה שיותר, להעיר ובאמת להיות, אני יודע מה, פרוג'קטור של אור בתוך, אתם יודעים, השטחים זה המון חושך, יש שם המון חושך ישראלי ופלסטיני, ויש שם דברים איומים שנעשים על ידי כל מיני קבוצות, מכל הכיוונים. והמטרה שלי היא להעיר את הזרקור הזה, ואני חושב שזה באמת, זה סופר חשוב. נורא מתסכל אותי שהיכולת שלי באמת להיכנס היא מוגבלת היום. אתם יודעים, בספר שלי אני שואל אינטלקטואל פלסטיני, אני אומר לו, אתה יודע, זה מתסכל אותי, כי אני מרגיש שאני, כעיתונאי ישראלי, נותרתי אחד הקשרים היחידים בינינו, בין הישראלים לבין הפלסטינים. אני מדבר לא על הפוליטיקאים, אלא על העם. זה אומר לי, אתה יודע, שבמלחמה, גשרים זה אחד הדברים שמפציצים בהתחלה. שאלתי אם אנחנו במלחמה, והוא באמת דיבר על, הוא אמר שלא, אבל אנחנו סוג של, נאמר זאת כך. אז כן, אז במובן הזה אני לא חושב שאני עיתונאי של שלום, אבל כן, האמן לי, כשאני יכול להכניס את כל אותם אלמנטים של דו-שיח, של הידברות, של לראות את האחר, של להעניש את האחר, האנשה, זה משהו מאוד חשוב, אני חושב שאנחנו לא רואים אותו מספיק, לא חווים אותו מספיק, אז אני כמובן מנסה לעשות את זה. וכן, יש לנו תפקיד, לי ולעמיתי, אני חושב, תפקיד מאוד חשוב, תפקיד מפתח, למרות שמסביב, לפחות ביחסים בין ישראל לפלסטינים, כמעט הכל אפל, נורא קשה בימים אלו, נורא קשה כבר הרבה שנים, לצערי. תודה, חמו. היום אנחנו קצת הבלגנו, וכל הזמן דיברנו על תיאוריות מרחוק, היום ממש נכנסנו בשטח, אני חושב, יוהד הביא המון המון דברים שאנחנו תכף אחרי הפסקה ננסה לאבד אותם. אני חושב שהאיר המון דברים, נקודות שעלו לנו, כאילו דיברנו עליהם, אבל בצורה לא כזה יישומי, כזה מהשטח. רועד, מה המספר שלך? תשאיר את המספר, טלפון. אז אני אתן אותו, בשמחה. תודה רבה, יהוד. תודה רבה, מאוד נהניתי אגב, אני רואה פה תגובות מאוד מפרגנות, אז אתם מקסימים, תודה רבה לכם חברים. חברים, תודה רבה לכם, מקווה שהשכלתם ונהניתם, תודה. תודה רבה, באמת תודה רבה.